כתובה דף ע"ב. אנחנו למדנו במשנה שמי שמדיר את אשתו שלא תלך לבית האבל או לבית המשתה יוציא וייתן כתובה מפני שנועל דלת בפניה. אז הגמרא שואלת מי שלמה לבית המשתה זה מובן היא כן נועל דלת בפניה דלת של שמחה ופיקוח צער שהיא רוצה קצת לצאת אבל אלא לבית האבל מה מה היא נועל דלת בפניה היא כן? עונה גמרא תנא למחר היא מתה ואין כל בריאה סובדה והיא כדמרי אין כל בריאה סופנה, סופנה, הכוונה, לשון קבורה, אף אחד לא יקבור אותה. זאת אומרת, כשם שהיא לא גמלה חסד, אם אחרים כך לא ירצו לגמול איתה. תמיה, היה רב מאיר אומר, מהי דכתיב, טוב ללכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה, באשר הוא סוף כל האדם. מה הרעיון? ואחי יתן אל ליבו, מהי ואחי יתן אל ליבו? דברים של מיתה. מי שהתעסק בהספד, דספד, שייתן לליבו שגם הוא יספידו אותו. דקבר יקברו יקברוני, דיידל, מי שהרים את קולו בבכי ובמספד. שישים לליבו גם ידלו ידלוני, דלוואי, מי שיתעסק בליווי המת. ילוו ילוואוני, דטען, מי שסחב את המיטה, יתענווני. ואם היה טוען משום דבר אחר רשאי, מהי דבר אחר אמר רבי דאמר שמואל, שום בני אדם פרוצים שמצויים שם. אז זה זכותו. עומר רב אשי, לא אמרן אלא דהית חזק, אבל לא התחזק והוא סתם מדמיין, אין דבר כזה, לא, לא כל כל מיני. הוא יצטרך להציב ולתת כתובה. ואם אמר לה על מנת שתאמרי, מה עשו שתגיד לי פלוני. אמר רבי דובר שמואל, שמדובר כאן בדברים של קלון. בשיטה כתוב, שהוא מצווה עליה לחרף אותו. או שתהא ממלאה ומערה להשפע מה ותאבד, מה אכפת לנו? אמר רבי יהודה רמר, שמואל שתמלא ונופצת, שתהיה ממלאה ונופצת. אז רש"ה אומר שכוונה לאחר תשמיש. והיא מלא רחמה, שכבת זרע, תרוץ ברגליה ותנפצנו, שלא יקלוט ותתעבר, אז הוא לא רוצה הריון? ומתנית את ענה שהוא מבקש ממנה שתמלא עשרה כדי מים ותערה לאשפה. אומרת, אמרה, בשלמי אלי שמואל משומח ירציב, ותהיה כתובה, היא רוצה ילד. אלא למתנית המין <תגש> נפקלה מינה מה אכפת לה? תאבי. אמר רבי בר בכרון, אמר רבי יוחנן מפני שנראית כשוטה. היא לא מסכימה לעשות שטויות שהיא מוציאה על עצמה שם של אחת שאיבדה את דעתה. עומר רב כהניה מדיר את אשתו שלא תשאל ושלא תשאיל נפה וקברה ורחיים ותנור יוציא וייתן כתובה. למה? שמסיעה שם רע בשכנותיה, מה אומרים עליי? קמצנית. תעני נמי אחיה, מדיר את אשתו שלא תשאל ולא תשיל, לפה וכברה רחיים ותנור יוציא וייתן כתובה, מפני שמסיעה שם בשכנותיה. וכן היא שנדרה שלא תשאל ושלא תשיל לפה וכברה ורחיים ותנור, ושלא תהרוג בגדים נעים לבניו תצא שלא בכתובה, מפני שמסיעתו שם רע בשכנה. אומרת המשנה יוצאות שלא בכתובה, העוברת על דת משה, ויהודית יהודית זה הכוונה, דת שנהגו בנות ישראל אף על פי שזה לא כתוב. ואיזו היא דת משה מאכילתו שאינו מעושה ומשמשתו נידה ולא קצה לחלה. ונודרת ואינה מקיימת. זה דברים של התורה. ואיזו היא דת יהודית יוצאה וראשה פרוע. וטובה בשוק. הגמרא תפרש, מה הבעיה? ומדברת עם כל אדם. אבא שאול אומר, אף המקללת יולדיו בפניו, גם זה הגמרא תבהר. רב טרפון אומר, אף הקולנית. ואיזה קולנית לי כשהיא מדברת? הגמרא תגיד על מה היא מדברת, בתוך ביתה ושכניה שמים קולה. מתחילה הגמרא לשאול, מחילת ושאינו מוסר, איך הוא יודע, איך ידע? אידי ידע מראש, נפרוש, למה הוא אכל? אידי לא ידע, מבינה ידע אחר כך. לא צריך לה, אמרה לי, פלוני כהן תיקן לי את הקרי. ואחר כך הוא אכל, ואזל שיילי והשתקח שיקרה. ומשמשתו נידה היכד עמיד ידע והנפרוש היא דלא ידע באמת נסמוך על אל... הילויה ומי אמר שצריכים לסמוך על האישה דאמר אבחיניה לבאקה נאמר שמואם מנין לנידה שסופרת לעצמה שנאמר וספרה לה שבעת ימים לה לעצמה ולצריכל אמרה ליה פלוני חכם תיאר לי את אדם מזל שי לב אשתק כך שיקרא ואיבא יתמק לרבי לדאמר רבי לה הוחזיקה נידה בשכנותיה איך ראו אותה לובשת בגדי נידות ולבעלה היא אמרה שהיא טהורה עני ושימשה, בעלה לא קהליה משום נידה ולא כה צלחה לה גם כן, איך ידע מי ידע יפרוש ידע לא ידע, ידע. לא את דלא ידן מינו וצריך וצריכד אמרה פלוני גבל תקלני את העיסה והפריש חלה ואז על שי לבי אשתה כך שיקרה. ונודרת ואינה מקיימת, אמר מה? בעוון נדרים בנים מתים, שנאמר אל תיתן את פיך לחתי את בשריך. ואל תאמר לפני המנח, כי שגאי פן יקצוף האלוקים על מעשיה. פן יקצוף האלוקים. על מעשיך וחיבל את מעשי ידיך ואיזו אין מעשי ידיו של אדם ואומר בניו ובנותיו לכן זה מסוכן לחיות עם אישה נדרנית רב נחמן אמר מאוכל עכשיו הכיתי את בניכם לשב הכוונה על עסקי שב תניא ירמר אומר כל היודע באשתו שנודרת ואינה מקיימת יחזור וידירנה מה פורש ידירנה ומה היא מתקן לה למה זה תיקון אלא יחזור ויקניתנה כדי שתידור בפניו ואז יפר לה אמרו לו אי אפשר, אין אדם דר עם נחש בכפיפה, שהוא כל הזמן צריך להיות זהיר, הוא מסובב רגע את הראש, יקבל נשיכה. תניא, ירבי דאמר, כל הילדיה בי אשתו שאינה קוצה לא חלה, יחזור ויפריש אחריה. אמרו לו אין אדם דר עם נחש בכפיפה. מאן דמטנא לו אה, או, כל שכן אה. כל שכן על נדרים, שנדרים לא שכיחים כל כך כמו חלה. אבל מאן דמטנא האח, על נדרים, אבל האז אם לדמיקרי ואחי, יותר מצוי. ואיזו היא דת יהודית יוצאה וראשה פרוע, ראשה פרוע? לא ראיתה היא, זה לא דת יהודית, זה דת משה. דכתיב הוא פרא את ראש האישה? כך כתוב אצל האישה הסוטה, ותענה רבי בשמואל, מפה אנחנו למדים, עזרה לבנות ישראל שלא יצאו בפרוע ראש. עונה גמרא, דאורייתא, קלטא, שפיר דם. אישה שהיא לא יוצאת בפרוע ראש, אלא היא שמה על הראש איזה סל כזה. זה מספיק. דת יהודית אפילו קלטה נמי אסור. צריכים שלא יראו בכלל את השיער. אמר רב אסי, אמר רבי יוחנן, קלטה, אישה שהולכת עם הכסל הזה, אין בה משום פרוע ראש. אבי בא רב זיירא היכה אי לימי הוא מדבר בשוק. אז עדיין חסר כיסוי. דת יהודית היא, מדת יהודית לא הולכים עם קלטה, צריכים כיסוי מוחלט. ואלא בחצר? אי אפשר. אם כן לא הנחת בת לאברהם אבינו שיושבת תחת בעלה, כי בחצר לא היו נובשים כיסוי ראש. אמר רבי הוויתמר <t> רב כהנא, הכוונה מחצר לחצר ודרך מבוי. כשהיא עוברת מחצר לחצר, שאז היא צריכה לשמור את השיער שלה, היא עוברת רק דרך מבוי שלא מצויים שם הרבים, שם קלטה זה מספיק. בטובה בשוק, אומר רבי לאום אשמואל ומראה זרועותיה לבני אדם. אמר רב חיסדה אמר אבימי, רב חיסדה אמר אבימי, בטובה ורד כנגד פניה. רש"י אומר כנגד פניה של מטה. הוא מדברת עם כל אדם, אומר רבי לאום אשמואל ומשחקת עם בחורים. אומר רבי בבחון לזמנך לאבק אז הנה בטריילר רב הלכתי אחריו, חזית אליהי ערבייה דהוה יתוה. וכשהוא עבר, קושד יפילך וטובה ורת כנגד פניה. כיוון דחזיתינה, כיוון שהיא ראתה שאנחנו עוברים, פסיקתי לפילך היא עזבה ככה את הפלך שלה, שדית, כדי שאנחנו נביא לה את זה. אמרה לי, אולם, הב לי פלך. אמר בה רב עוקווה מילתא, מה הוא אמר? מה היא אמר בה? רבינה אמר, טובה בשוק אמר בה. הבנן אמרה מדברת עם כל אדם אמר בה. זאת אומרת שני הדברים יש פה. אבא שלא אומר אף המקלל את יולדיו בפניו. עומר אבי דאמר לא שמואל מקלל את יולדיו, את האבא שלו, בפני מולדיו. בפני הילדים שלו. זאת אומרת, היא מקללת את הסבא בפני הנכדים. גם אז הזה... היא... יוצאים בלי כתובה. משימן אח שהנכדים נקראים כמו בנים, אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יהיו לי. אמר רובד, ואמרה לי, נכלה לאריה לסבא. ככה היא אמרה באפברי בפני הבן. רב תרפון אומר אף הקולנית, מה היא קולנית? אומר רבי דמר שמעת במשמעת קולה על עסקי תשמיש. במתנית איתנה ומשמשת בחצר זו ונשמע קולה בחצר אחרת. שאת אמרה אם ככה וניתן גבי מומים במתניתין. זה לא אלא מחברת שזה לא מום. כדי שאני וימי כורש הכוונה שהיא מדברת וצועקת על עסקי תשמיש. אומרת המשנה, המקדש את האישה על מנת שאין עליה נדרים, ובסוף נמצאו עליה נדרים, אינה מקודשת. כנסה סתם. אפשר לבאר שכנסה זה המשך של הקטע הקודם. המקדש את האישה ועשה תנאי, וכשהוא כנס הוא לא אמר כלום. ונמצאו עליה נדרים תצא שלא בכתובה. אפשר להגיד שזה מקרה אחר, לא קשור. אדם שכנס אישה סתם, לא שהוא אמר בקידושין תנאי. נראה את זה בגמרא. תצא שלא בכתובה. זה מקרה אחד. מקרה אחר. על מנת שאין בה מומין. ונמצאו בה מומין אינה מקודשת. כנסה סתם ונמצאו בה מומין, תצא שלא בכתובה. כל המומים הפוסלים בכהנים לעבודה, פוסלים בנשים. הבעל יכול לטעון שהוא לא רצה. המשנה הזאת כתובה מילה במילה גם כן במסכת קידושין. ותנא נא מגבי קידושין כי אי גבנא. למה? אך הכתובות היא הצריכה לי ללמד אותנו את הלכה אם יש כתובה או אין כתובה. טענה הקידושין אתו כתובות. הטעם הנושא שלנו זה אם חלו הקידושין או לא. קידושין הצריכה לי. טענה כתובות תענו אתו קידושין. אומר הרבי איכונוביץ' רב שמעון בן יוצרה באילו נדרים אמרו שכשהוא אמר שאין עליה נדרים זה הקפדה ואין קידושין כאן בנדרים כאלה <אח> שלא תאכל בשר, ושלא תשתה יין, ושלא תתקשט בבגדי צבעונים. תעני נמי אחי באילו נדרים אמרו דברים שיש בהם מינוי נפש, שלא תאכל בשר, ושלא תשתה יין, שלא תתקשט בבגדי צבעונים. כך אמר רבי יוחנן משמע בשמואל בן יוצא וככה גם כתוב בברייתא. האבי רב פופה, אז רב פופה מתפלא, על מה זה הולך, אהי? אילי מהרי ששהוא עשה תנאי. מה אכפת לי? כיוון דקוקפית אפילו <קוק> כל מילה נמי, הוא רצה שלא יהיה עליה שום נדר, אלא הסייפה. זה הולך על מקרה שכנסה סתם, שאמרת תצא שלא מכתובה, אז אומרים רק נדרים של עינוי נפש. אבל אשי אמר לו, למה רי רישי? מדובר שהוא אמר נדרים סתם, הוא לא אמר איזה נדרים. <קוק> מי דא דלא קבדה, והאין שההקפדה שלו זה שום דבר, לא אבק פיידא קפיידא. בתוספות מציינים, שהוא יגיד מפורש על מנת שאין עלייך את הנדר הזה, ודאי שההקפדה שלו הקפדה. רק פה כמה שהוא אמר נדרים בסתם, אנחנו מפרשים למה באמת הכוונה שלו. עד כאן דף ע"ב.